אוקיי, חברים. איזה מאמן. תקום. אם זה היה מגלשת מים, הייתי עושה אותה. אז תקלו, זאת לא מגלשת מים. איזה באסה. אם אני מזיזה אתכם, סליחה ממש. פשוט יש פה אנשים שדוחפים אותי, הם ערבים, קצת. זה לביא, סליחה. כן, אני היום באה באוסטריה. וסתכלו איזה אגב, אני שוקלת. אני שמה את העליונית. אני אומרת לכם שאני לא מבינה איך הם כל המים יורדים משם. אם אתם יודעים, תכתבו לי בתגובות. הנה אני אראה לכם משמה. חברים שלי, אני היום זה באוסטריה, אז אני לא מבינה למה הכל פה ירוק. כאן ירוק, פה ירוק, כן, פה ירוק. מה? כן. תודה. אבא, איפה לשים את המסטיק? לא, זה לא פח, אולי זה כן? זה כן פח. אלעלי, שתית מים? שתית מים? לא, אני אשתה. תסתכלו. אני ממש שוקלת להגיד לכם את הסוד שלי. אוקיי, אני אומר לכם. הסוד שלי הוא מטפלים. ללחוץ על הכפתור האדום ולשים לייק ועוקב ולהקפל את הפעמון לערוץ שלי. אני אוהבת אתכם, נשיקות, ויאללה ביי, I love you.